סיפור על מי שמוכן להתנדב ולתת ושוב לתת, הכל בלי גבולות. רב סרן במילואים דמיאן יפה נפצע בעזה מירי של כוחותינו על כוחותינו. נלחם במחלת הסרטן, אבל מקפיד להתנדב לחודשיים מילואים בכל שנה. אמיר גרה עשה איתו יום בגדוד הנדסה בגזרת אביבים. זה הדבר הכי טוב שיש. זה מגרש המשחקים האמיתי שלי. אני יוצא בשבתות, בשקט של הבוקר המאוד מוקדם. גם לטייל, לראות, עונה נהדרת, פריחה, הכל עוד ירוק. עברנו למגרש משחקים אחר, גבול הצפון, סוף האביב. השחקנים אותם שחקנים, התפאורה גם היא דומה, אבל בכך מסתיים לצערנו הדמיון. אין רגע מנוח, אין רגע לשים את הראש ולהגיד וואלה בוא, הפסטורליה הזאת משקרת, משקרת ומשקרת דרך אגב, גם בכף וגם בקוף. זהו, ואסור לנו להתאפס לזה. הגיבור שלנו הוא הסמג"ד רב סרן דמיאן יפה. הוא עושה כ-50 יום מילואים בשנה, ולעיתים אף יותר. הוא נשוי, אב ל3, גר במודיעין, ומנכ"ל של חברת הטיולים, החברה הגיאוגרפית. ברוכים הבאים למטעי התפוחים של מלכיה. אתה רואה פה את הדואליות? תראה את קו הברושים למטה פה, זה גדר המערכת. מהצד השני זה כבר לבנון. יש אנשים ששם חיים בכפרים האלה, ולא כולם זה אויב. אבל האויב נמצא שם, כן. יש שם אויב, יש שם אנשים שלא אוהבים אותנו. הצטרפנו לגדוד המילואים של יחידת הנדסה קרבית בגזרת אביבים. כאן הגדוד נלחם במלחמת לבנון השנייה. רק 4 שנים חלפו, ודבר על פני השטח לא מעיד על הדרמה הגדולה. רק הזיכרון פצוע. אתה יודע מה אני מחזיק ביד? לא. תקרא. תקרא, בקול. וואלה. טוב, זה מה שקרה אתמול. חייל שריון נהרג מירי בשוגג של כוח גולני בגבול הרצועה. אני נפצעתי ב-2004, הייתי מ"פ בגדוד, והיינו בתעסוקה מבצעית בעזה. 3 מחבלים שהגיעו לגדר, זיהינו אותם, ירדנו לשטח עם צלפים וקלעים, עמדנו מה שנקרא להוריד אותם בשקט. ואז התחיל הבלגן, הגיעו טנקים מגזרה אחרת שלא הכירו, כן הכירו, והשורה התחתונה ירי של כוחותינו על כוחותינו, וטנק ירה עלינו במקום על המחבלים. ואני נפצעתי. מה עובר עליך ועל המשפחה של הבחור הזה? טוב, הוא נהרג, שזה ירי מכוחותינו על כוחותינו. מה עובר? למה אתה חושב שזה שונה מאם זה מחבל היה יורה בי? לא משנה העובדה שמי שפוגע בך זה כוחותינו? זה נראה מהותי. למה? כי זה אומר משהו על עצמנו. מה זה אומר? זה אומר שהמלחמה הזאת היא א', היא לא משחק, וזה אומר ב', שמישהו פה היה חסר אחריות לחלוטין. טוב, זה, תשמע... וזה הצבא. אנחנו לא... תשמע, אנחנו חלק מהצבא. שוב, למרות שאנחנו מילואים, אנחנו חלק מהצבא, ואין הצבא ואני. אתה רואה, אם הייתי שומר טינה לצבא, אז לא הייתי ממשיך לעשות מילואים. אני דרך אגב נכה צה"ל בהגדרה. ויש לי אחוזי נכות, אז מה? יכולתי לא להמשיך לעשות מילואים, יכולתי להגיד הצבא וזה, ואני לא יודע מה. עובדה שזה לא מה שקרה. איפה הצמחוני? בחדר האוכל הצה"לי יש תחושה של אחווה גברית. מין חספוס כזה שנוצר מהיכרות וחברות של שנים. כשגברים נמצאים לבדם, בלי נשים, הם חוזרים להיות מעט כמו ילדים. מה אתה אוהב בכל זה? כל הירוקים האלה, האוכל המגעיל הזה, מה אתה אוהב? אני צריך בבוקר להחליט באיזה חולצה מחויטת אני אצא לעבודה, ואיזה נעליים ואיזה חגורה. זה נשמע אבסורד, אבל זה נוח. זה אחד. וזה ככה בשביל הצחוק. יש פה איזה אלמנט של משחק. בסוף כמה יוצא לאנשים להגיע
להגיע ולהסתובב עם נשק ולהתאמן ולראות ולעשות דברים שהם לא עושים ביום-יום. וזה סוג של משחק. לפעמים מסוכן. דרך אגב, לפעמים הוא מסוכן, אבל זה גם כנראה חלק מהאדרנלין. אני חושב שהגברים יש להם את הדבר הזה בטבע. אנשי המילואים בפלוגה ג' סיימו כעת משימה על גדר המערכת. הם תופסים קו של סדירים ורואים בכך אות של כבוד, גאוות יחידה. אוסף מעניין של דמויות יש בגדוד ההנדסה. המג"ד ארז הוא תובע בתיק של צחי הנגבי. המ"פ יאיר עושה דוקטורט בטכניון בתחום הננו-טכנולוגיה, ורבים מהחיילים הם סטודנטים, עולים ישנים מרוסיה. הפלחוי קוראים להם כאן בחיבה. מה אתם יכולים להגיד על הבחור הזה פה מאחורה? בחור רציני. הוא מעורר לנו השראה לא רק בצבא, גם באזרחות. הוא מדריך אותך בסוג של דרך מסוימת, איך להיות בן אדם לפני הכל. חלית בסרטן. כן. מה היה לך? לפני שנתיים בערך, ב-2008, גיליתי גידול באשך, סרטן אשכים, שלב יחסית מוקדם. עברתי ניתוח, תקופה מסוימת בבדיקות תקופתיות הכל היה בסדר, ובערך לפני כשנה התגלתה התפשטות ועברתי טיפולים כימותרפיים. וזהו, היום אני נקי שנה. כשאבא נמצא במילואים אתה אומר לעצמך, אוי, הייתי רוצה שאבא יהיה היום בבית? קורה כזה מצב? לפעמים. כן, בערב בעיקר. האח הקטן של נבו ודר בן 2.5, מאז המילואים האחרונים, הוא כל היום מסתובב עם הרובה שמונח שם על השולחן, והוא קורא לזה פיו פיו, אבל זה כנראה חלק מהעניין שאתה רואה את אבא יוצא מהבית וחוזר עם מדים ורובה. אבא גר בצבא. כן, הוא שאל אותו, אבא אתה גר במילואים? אחרי הפציעה, לא אמרת לעצמך לפחות. הוא כבר את החלק שלו נתן, מספיק. באיזשהו מקום כן, אבל הוא רוצה להמשיך, הוא סך הכל מרגיש שזו חובתו, כל עוד הוא יכול לתת, אז הוא נותן. גדלתי למציאות שההורים שלי אמרו לי, אתה, אחרי מלחמת יום כיפור, הייתי בן 3, אמרו לי, אתה, זהו, זה המלחמה האחרונה, לא יהיו יותר מלחמות. עכשיו, אני עד כמה שזה נשמע נורא, לבן שלי לא אומר לא יהיו עוד מלחמות, אני לא אעבוד עליו. יש פה קטע של 20 מטר שהוא חשוף, צריך לעבור אותו במהירות, בסדר? אחד, פשוט ללכת אותו מהר. אני אומר לחיילים שכל הזמן אנחנו לא חושבים על מחר, אנחנו חושבים על ההתקלות של עוד שעה. זה המועד של החשיבה שלנו. עוד שעה יכול להיות מחבל על הגדר שמנסה להיכנס פה ליישוב. אנחנו צריכים לדאוג שזה לא יקרה. ועוד 5 ימים אתם מסיימים פה את המילואים. מתי הפעם הבאה? לא הרבה זמן. עוד 1.5 חודשים. יש לנו מסלול באתר, הוא 10 ימים. הטוב ביותר שיש ל10 ימים, כשרואים בו את הדברים המרכזיים החשובים ביותר. מה נשמע? בוקר טוב, שלום, מה נשמע? הוא יצא בתקופה די בעייתית, שזה חודש לפני הפסח. המון טיולים, הרבה עבודה, החלטות קשות לגבי לקנות מקומות, טיסות, והמנכ"ל איננו. וגם לא עונה לטלפונים, וגם לא אימייל, שזה דברים שאנחנו רגילים איתו. אבל בסדר, הוא סומך עלינו, הוא מכיר אותנו. וזה המון מילואים. זה המון מילואים, אבל זה גדולה של המנכ"ל כנראה, שהוא יודע גם להדריך את העובדים שלו. את מדמיינת כבר את היום שהוא לא יצא למילואים? לא, כי יש לי הרגשה שגם כשהוא ישתחרר מהמילואים הוא בטח ילך ויתנדב. אז אני לא רואה את עצמי משתחררת מהעול הזה כל כך מהר.
קצרים. אני צריך לנצל כל יום, כאילו מחר אתה לא מתעורר. לא לקום בבוקר להגיד, וואי, למה לא הספקתי את זה ורציתי לעשות את זה. החליטו שלמעלה שאני צריך להחזיר ציוד. נחזיר ציוד בעגה הצבאית, מה שנקרא. חן דמיאן יפה, ישראלי יפה. שלום לך, אלוף זאבי פרקש, אלוף במילואים זאבי פרקש. ערב טוב. ראיתי שאתה אומר, גם תוך כדי כתבה, לא מעטים. נכון. שבוע שעבר, וושינגטון, ועידה מרשימה, ועידת גרעין מרשימה, מדינות מכל העולם, ומה המשמעות של הוועידה שהייתה שם בעצם? ראשית, שיש גורמים משפיעים בעולם שמוכנים לעסוק בהקטנת האיום הגרעיני בעולם. זו אמירה שחייבים לומר אותה. המיקוד של הוועידה בא ואומר לא מדינות